קוסמות אמיתית היא דאגה אמיתית לשכבות החלשות בעולם הקוסמים, לחזק את מעמד הסקיבים ולשלב את יוצאי בית סלית'רין בפעילות החברתית. רק אנחנו יכולים להביא שלום אמיתי והרמוניה לעולם הקוסמים, כי זה אנחנו או הם, פאג' וולדמורט. נכון אלבוס? איך אתם יכולים לבחור בזוג ליצנים כמו מגונגל ודמבלדור? מי ידאג לעולם הקסמים כשיומים כמו דייל מאיימים על ראשנו? הזוג מנרבוס יחלקו את הוגוורטס. רק תראו איך אני נואם בקוסמים המאוחדים. אם לא לי, אז לוולדמורט. כבר שכחתם את ההרג הנורא שהוא עשה לעולם הקוסמים. זה אני או הם. הפעם בוכים במנהיג אמיתי. רק פאג' יכול. מפלגת לחש ירוק ברשותי תאסור על נישואי טהורי דם לפוצדמיות, תעשה לגליזציה לאבד הקדברה ותאסור על טיסה ציבורית בשבת. רק המפלגה ברשותי עם רשימה כל כך איכותית תוכל לשנות כאן משהו באמת. אז תצביעו לנו ולא לוולדמורט הבוגד. אנחנו נביא את הסוף למצוקה חברתית, ללא החברה. ואל תעזו לצפות בהוגוורטס נהדרת, תוכנית של בוגדים שיצטרפו לדל. אני אשלוט כאן שקשוקה. תצביעו בבקשה למפלגת זכויות גמדוני הבית. רק אנחנו נדאג לזכויות של הגמדונים וגם של הטסטלים, איך שמעבידים אותם זה משהו, וגם לזכויות הסקימים והעניים. נו בבקשה, רק אנחנו נביא שינוי. למה שלא תצביעו לי? נבחרתי לחברת אקסמדרין החברתית ביותר של מושב החורף האחרון, ובבקשה, ואני אדאג לגמדונים, לטרסטלים, לסקיבים, לעניים, למוגלגים, לחתולים, לכלבים, למקקים, לכבישים. אל תשכחו, גרב בקלפי.